שנת 2017 כמעט מאחורינו, והיום נמשיך בסדרת כתבות לסיכום השנה שהייתה. הכתבה השלישית בסדרה תעסוק בשנה הקדושה באירועים במזרח התיכון. הנה הכתבה של עדי דניאל. מלחמות, מאבקים עדתיים טעונים וקונפליקטים פוליטיים, כל אלה אפיינו את השנה החולפת במזרח התיכון. בצל האיום האיראני והמאבק למיגור דאש, התחדדה המחלוקת בין הסונים לשיעים. איראן, שפועלת להשליט את הכוח השיעי באזור, גם באמצעות טרור, מנסה ללא הרף לחזק בריתות עם סוריה, לבנון ותימן. מנגד, ניצבת הממלכה הסעודית, שגיבשה ברית אזורית עם מצרים, ירדן ומדינות המפרץ המתונות. בעיצומו של המאבק עם איראן, ואולי בגללו, עוברת סעודיה מהפכה פנימית דרמטית. המלך הסעודי, סלמן בן עבדל עזיז, הדיח את אחינו יורש העצר ומינה במקומו את בנו, מוחמד. מוחמד ניצח על החרם נגד קטר, פצח במסע תיאורים בממלכה, מאות בכירים נעצרו וסולקו מתפקידם. הוא נבעם? לדי קנאה מורסחה? באנו נבעם הקאם על אידיאולוגיה מתטרפה? מנסוס עליה في דסטורה? ומנסוס עליה في וסיית الخميني? יורש העצר נוקד גישה תקיפה מול איראן בכמה חזיתות, העיקרית ביניהן בתימן, שם נלחמים המורדים החות'ים השיעים בקואליציה הסעודית. היריבות השיעית סונית משפיעה גם על לבנון. בחודש שעבר, אולץ ראש הממשלה הסוני סעד חרירי להודיע על אדמת סעודיה על התפטרותו, בגלל המעורבות האיראנית בארצו, וחזר בו לאחר מכן. גם השנה היה דאש במוקד. הארגון הסלאפי הקיצוני ספג מהלומות עזות ואיבד כמעט לחלוטין את אחיזתו במזרח התיכון. האיראנים ממהרים להיכנס לוואקום שנוצר, בעיקר בסוריה. נבויד אז חתרות רג'ים סהיוניסי אז ג'ומלה זרות חונה הסיעי אין רג'ים מתג'אבז ככל ג'הן רא מורד תהדיד גרר מדהד قافل باشيم باسرائيل عقوبين ومدغين واف نكتين بمعالخين لسيكول المزيمه של האיטולות מטהרן. ישראל תברך על הפסקת אש אמיתית בסוריה, אבל אסור שהפסקת אש זו תאפשר את התבססותן הצבאית של איראן וגרורותיה בסוריה בכלל ובדרום סוריה בפרט. בצל התסבוכת הזאת מתנהלת מערכה של המעצמות הגדולות. פוטין מבסס את מעמדו, ארצות הברית נזהרת לעתתה מעימות עם הרוסים, אך נשארת שחקן מרכזי באזור, מובילה מאבק בטרור ונאבקת במזימה האיראנית. שחקן מרכזי נוסף באזור, ארדואן, חותר לבסס את מעמדה של טורקיה כמעצמה אזורית. הוא הצליח לסכל את ניסיונם של הכורדים להקים מדינה עצמאית, ולאחרונה ניצב לצד הפלסטינים במאבק במחאה האסלאמית והעולמית נגד הכרזת טראמפ. yaptığı tüm terör eylemleri için adeta ödüllendirilmiştir. המזרח התיכון אפוא מפולג ומשוסע, ימשיך כנראה גם בשנה הבאה לעבור טלטלות ולהשתנות, ובעיקר לאיים על היציבות העולמית.